אנחנו בקדימה צורן עכשיו, אילן שלום. שלום רב. תושב היישוב. מה קורה שם? מה שריפות? אמור להיות מקום כפרי, שלב, ירוק ועם איכות חיים, נכון? נכון מאוד, קדימה צורן באזור שרון, בסביבות של פרדסים ומטעים ושדות תותים ופרחים. אז כל מה שאתה מריח כל היום זה ניחוח חדרים. ממש ככה. בכל זאת? יש חקלאים בסביבה של היישוב שמבעירים פסולת חקלאית. פסולת חקלאית זה אומר לא רק גזם, אלא יריות ניילונים, צינורות השקיה, מטלים של חומרי הדברה, קלקרים של שתילים ועוד ועוד ועוד, אפילו פסולת ביתית. וזה גורם לסיוט. כשיש שריפה יש קוצר נשימה, בחילות, סחרחורות, העיניים שרפות ודומעות, זה פשוט סיוט. רגע, אילן, אנחנו יודעים איפה החקלאים האלה? קשה לומר לך, אני לא יכול להצביע על חקלאי זה או אחר שמבעיר. אני מניח גם שלא כל החקלאים מבעירים. בוא נשאל ככה, אנחנו מדברים על בתוך ישראל, נכון? זאת לא דברים שמגיעים אליכם מעבר לקו הירוק שהוא לא מאוד רחוק באזור הזה. יש יישובים שזה קורה, אצלנו זה בתוך הקו הירוק ממש. אוקיי, קצת ממש ממש צמודים אלינו, תורת, בקדימה עצמה יש חקלאים עכשיו, למה בעצם הם שורפים, סבר את עיני המאזינים שלא מכירים את התופעה הזאת? למה במקום לשרוף אפשר לזרוק להשפעה למשל? לא, מדובר בכמויות עצומות של ניילונים וצינורות השקיה, שבאופן עקרוני החקלאים אמורים להזמין קבלן פינוי שיקח את החומרים האלה למחזור. זה עולה כסף. זה עולה כסף לא רק מבחינת הפינוי ולשלם לקבלן, אלא גם להפריד את הפסולת. צריך להפריד את הגזם, מהניילון, מהצינורות וכולי, כדי להעביר את זה. זאת אומרת, יותר נוח. יותר קל לעשות ערימה אחת גדולה, לשלוח פועל בלילה להדליק את זה, וזהו, יש שריפה. יותר קל לעשות את זה בסופי שבוע, כשלא עובדת המשטרה הירוקה, לא עובדות רשויות אחרות, ואין עם מי לדבר. למי פניתם, למי התלוננתם, מי צריך לדעתך לפתור את הבעיה ולא עושה את זה? פנינו לרשויות המקומיות, פנינו למשרד להגנת הסביבה, פנינו למשרד החקלאות, פנינו למשטרה הכחולה. תן לי לנחש, כולם הסתערו על זה בציפורניים שלופות ובמרץ רב, עשרות חקלאים הובלו לא יודע לאן הם צריכים לבלים, לשלם כנסות ונפתרה הבעיה. החלק הראשון, נכון, כולם מאוד אמפתיים וסימפתיים אלינו. נכון, הבעיה קשה, הבעיה מוכרת, אבל ידינו כבולות. למה ידינו כבולות? אנחנו חייבים לתפוס אותם בשעת מעשה. אין לנו את האמצעים, אנחנו לא יכולים להפעיל אנשים בלילה ועוד ועוד. אילן, בוא ננסה לבדוק את זה ולשמוע את זה ממפקד המשטרה הירוקה בעצמו, אמיר לוין, שלום. אמיר לוין איתנו? אמיר? כן. שלום, מה שלומך? נהדר, שמעתי את כל מה שהוא אומר. באמת ידיכם כבולות? זה נקרא ידינו כבולות, שום דבר לא כבול. אני גם חשבתי. רק הדברים שנאמרים הם כלליים ביותר. אני בצהריים גם בדקתי בדיוק על מה מדובר, אז בואו נתחיל ככה. מושב פורת בחצי שנה האחרונה 100%, לפני חצי שנה עשינו אצלהם סיור לילה עם התושבים, נתנו להם הרצאה ומושב פורת לא שורף. אני יודע מה מדובר. לפני 3 שבועות פרצה שריפה ביער קדימה. כן. המוקד היה מול בית העלמין של קדימה, שלפני הרבה שנים היה שם אתר פסולת. בעקבות תלונות הגיעה המשטרה הירוקה למקום, האנשים שלי היו מספר פעמים, היה נציג של הסיירת הירוקה ונציג של לב השרון, למרות שיש חילוקי דעות, ואני אומר ואני מדגיש, יש חילוקי דעות בין לב השרון לקדימה, למי שייך השטח. לב השרון הוציאו שופל אשר ניסה לחסות ולסגור. גם היום, בזה הרגע, האיש שלי היה שם, יש מוקד באדמה שדולק. ישנה בעירה פנימית. נכון. אני יודע בדיוק מה קורה. רגע, אז בוא, אני רוצה ליישר קו בין מה שאילן... אני מסיים, בוא, אני תשמע אותי עד הסוף. אני שומע. קודם כל, מי שתטפל בזה, זה המועצות ולא המשטרה הירוקה ולא אף אחד אחר. לא, אבל יש שם חקלאים עבריינים לכאורה ששורפים בניגוד לחוק. קודם כל, מה שהוא מדברים כרגע זה לא חקלאים, אנחנו לא מדברים על הפסולת
של החקלאים. אנחנו מדברים כרגע על השריפה ביער. אז זה השאלה, אמיר, זה מה שרציתי לבדוק. אילן מדבר על דבר אחד, הוא מדבר על חקלאים ששורפים ערימות של ניילונים וגזם ופסולת וצינורות, ואתה מדבר על משהו מאוד נקודתי ביער קדימה שצריך לפתור. יש פה פער בין שניכם שאני לא מבין איך מגשרים אותו. אין שום פער, ואני אסביר לך למה אין שום פער. כן. הסיפור של אילן ידוע לי לא מהיום ולא מאתמול. אבל מה, הוא ממציא אותו? אני לא מבין. הוא לא ממציא. בקדימה יש המון חקלאים. מזה שנים רבות, הם שורפים, ואתה יודע מה מצחיק? שכל התלונות מגיעות בלילה. למה בלילה? ולמי הן מגיעות? לא מגיעות לאף אחד מאיתנו. מה אני מצפה? אני מצפה שאותם תושבים שהם סובלים, אני לא גר שם, שהם רואים דבר כזה, שהם ינסו לעזור לנו. עד שאני אגיע, או אחד מהאנשים שלי יגיע למקום, הרי לא נוכל לתפוס אף אחד. נראה אש באוויר. נגד אש לבד אני לא יכול לפעול. אתה מצפה בעצם מהאזרחים שיהיו שוטרים, למעשה. סליחה, אני לא צריך... תראה, ותקשיב, מי שצריך לטפל בזה זה הרשות, לא המשטרה הירוקה. למרות זאת, ואף על פי כן אני מודיע שאם יראו אדם שיוכלו לשייך אותו ויודיעו, אני אבוא ואני אפתחתי. אני רוצה להבין משהו. אני רוצה להגיד בבקשה. כן. זה נכון שכרגע עדיין מתמשך אירוע נקודתי ביער קדימה, ונכון שמר אמיר ריטוב, ראש המועצה האזורית, הוציא שופל וכיסה את החול, וזה דבר מבורך ומצוין. אבל זה דבר נקודתי, אחד. אומנם זה אירוע חריג וגדול שקרה ביער קדימה, אבל גם אני עשיתי סיורים לא מזמן בשטחים של פורת. יש שם שרידים טריים של עשן שריפה, יש מצבורים חדשים של פסולת, שכוללים גם פסולת ביתית וגם ניילונים וגם גזם, והם פשוט מחכים להישרף. בקדימה יש ערימות עצומות, ענקיות של ניילונים, אין פינוי, וגם זה פשוט אני הבנתי שבמהלך החגים היו אצלכם הרבה שריפות ועלו ענני עשן. נכון, התפרסמה כתבה באחד העיתונים ואני צילמתי תמונה ושלחתי של שריפת ניילון, לא זאת ביער קדימה, בראש השנה, בחג עצמו, צילמתי תמרת עשן. אמיר לוין, אני מנסה להבין, א', למה זה המועצות ולא אתם, וב', אוקיי, אתה לא יכול שפקחים שלך או אנשים שלך יהיו בכל מקום בכל זמן, אבל אם אתה רואה שיש תופעה מתמשכת, אפשר לעשות מערבים. בשביל זה יש משטרה. זאת אומרת, אני לא מעלה על דעתי, שנייה, אני לא מעלה על דעתי שהמשטרה הכחולה תגיד לי שאם אני שומע שיש גניבה ברחוב הסמוך, אני ארוץ לתפוס את הגנב במקום להתקשר למשטרה, כי עד שהשוטרים יגיעו, הגנב יברח. יש הבדל גדול בין המשטרה הירוקה למשטרה הכחולה. מיום ללילה. המשטרה הכחולה מטפלת בדברים אחרים, והמשטרה הירוקה מטפלת בדברים אחרים. זה ברור, זה המשל. עכשיו, אני עוד הפעם. אותם אנשים שגרים בקדימה או בלב השרון משלמים מיסים לאותה רשות. אותה רשות צריכה לטפל בכל הדברים האלה. זה היה. והרשות לא מטפלת. ישלח אדון אילן מכתב לראש המועצה שחושב שבו יש את המפגע, עם העתק אליי, ואם ראש המועצה לא יטפל בזה, אני יכול לנסות לטפל בזה. טוב, זה הזמן לצרף לשיחה את אמיר ריטוב וראש... רגע, שנייה. זה הזמן לצרף את אמיר ריטוב, ראש המועצה האזורית לב השרון, שלום. שלום, קודם כל אני מסכים שזו האחריות של הרשויות, אנחנו רק נעזרים במשטרה הירוקה. שאלה נוספת, אפשר לנצל את ההזדמנות לאחל חג שמח. בואו נגיע לנושא שלנו אבל. בואו נגיע לנושא שלנו, זה לכאורה קורה בשטחה, מה אתה עושה עם זה? אתם עכשיו איתי? כן, אנחנו שואלים אותך, אמיר ריטוב, ראש המועצה האזורית לב השרון, אם התופעות האלה מתרחשות בשטח המועצה שלך, מה אתה עושה כדי להפסיק אותה? אז רגע, אוקיי. אז כמו שאמר אמיר, אנחנו פעלנו בשלושה מישורים ביחד עם המשטרה הירוקה והמשרד להגנת הסביבה, פעלנו בשלושה מישורים. קודם כל הסברה, אמר אמיר וזה נכון, הם השקיעו ובאו איתנו בלילה ליישובים הכפריים להסביר את החשיבות. זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו פועלים בזה שאנחנו ארגנו ביישובים הכפריים מעצרות בעיקר לניילון, כדי שלא ישרפו את הניילון, ואנחנו דואגים לפנות את הניילון. זה דבר שני. ודבר שלישי, הגברנו את האכיפה. יש לנו פקח... אבל אני לא מבין מה מדבר, השריפות עדיין נמשכות. סליחה, אני... רק... מי זה... לי קוראים אסף ליברמן ואביב לביא. יפה, השריפות נמשכות, אבל בחצי שנה... הבעיה ששניכם שומעים חלק מהדברים, אמיר, כולם חוץ מהעיינים יודעים על מה מדובר. יש את הנושא של השריפות החקלאיות,
שזה, כמו שאמר מפקד המשטרה הירוקה, ואני מאשר, חצי שנה האחרונה אין תלונות. הצלחנו בחצי שנה האחרונה, מה שהוא דיבר עכשיו זה על פוטנציאל שעוד יש וצריך לטפל בו. חצי שנה האחרונה אין שרפות, הצלחנו. אין שרפות? אילן, אין שרפות? אני לא מסכים עם זה. מה שמדברים כרגע, ואני חייב להסביר לכם מראיינים פעם, אולי אתם תצליחו להבין ממני. יש בעיה נקודתית כרגע ביער קדימה. הבנו את זה, אבל... לא, אמיר, הבנו... שנייה. זה מוקד של פסולת חקלאית שעולה כרגע באש, ובגלל שזה מוקד ותיק וטמון כנראה הרבה באדמה, עדיין יש עשן, וזה לא נמצא חד משמעית בשטח לב השרון. יחד עם זאת, כמו שהם ציינו, שלחתי שופל, טיפלתי בזה. אני בניגוד, באופן מפתיע ובניגוד למה שאתה חושב, הבנו את ההבדל בין המוקד, הצלחנו באופן מפתיע, בין המוקד החד פעמי לשרפות החקלאיות. העניין הוא שיש מחלוקת בינך לבין התושבים, שאילן מייצג אותם, ואני קיבלתי אותי... איזה אילן? אילן קירשנבאום? כן, בין... אילן, הדור הקו? כן, קיבלתי מיילים גם מתושבים אחרים שאומרים שתופעת השרפות מושכת באופן שוטף. הוא ראה את המפות, הוא אישר לי, הוא היה בשטח, הוא ראה את מפות השיפוט, הוא אישר לי. זה נמצא בתחום שיפוט קדימה צורן חד משמעית. אני גם הייתי בצבא, ראיתי את הפות, חד משמעית קדימה צורן. אז מה? שלחתי שופל. אמרתי, לא מתווכח. אילן קירשנבוים, לסיום משפט, כי אנחנו צריכים לחתור לסיום. כן, אמיר, נכון, אתה צודק ואני מודה לך. בשרפה הנקודתית הזאת כיסיתם בשופל, אבל בראש השנה הייתה עוד שרפה נוספת, וזה לא נכון. סליחה רגע, אילן. רגע, בבקשה תן לי לסיים. יש מדע שנקרא קרימינולוגיה. אפשר למצוא את האנשים שעושים את זה. אני לא חייב לתפוס את הבן אדם שמפעיל את הגפרור, לקחת עדות מאנשים אחרים, לעשות חקירה. יש דרכים למצוא את זה. למה אני חייב למצוא את האדם שמפעיל את הגפרור שמלכתחילה הוא מנסה להתחמק? אנחנו גם שותפים לתהייה הזו, ואנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. תודה לכולכם. פשוט אין ברירה. ובזה אנחנו חותמים את שידורנו ליום זה. יהיה בסדר. יהיה בסדר, המדריך להישרדות בג'ונגל החברתי-ישראלי עם אביב לוי.